הכוח העולה של הכדורגל הישראלי, קוראים לו אלדד פרי? לא, למה? עם העוצמה, עם הכוח שאתה... ליגה א', סך הכל אתה בליגה א', וכל כך השקעה, ואתה יוצא לפעמים בהצהרות שהן... בתוך התוכנית אני אגיד לך מה הצעת לפני חודשיים. שתוך 3 שנים הקבוצה הזאת תהיה מקומות 4 בליגת העל. זו ההצהרה. אז זה לא כוח עולה. זה כוח עולה. זה כוח עולה. אז בוא נראה, קודם כל אנחנו אפילו לא מקום ראשון בליגה השלישית בישראל. אני מקווה שהייתה לנו התחלה מגומגמת ואני מקווה שלמדנו, אנחנו משחקים עכשיו טוב מאוד, אנחנו אחרי 9 ניצחונות עם יחס שערים של 16-1. אני חושב שזה מתחבר וזה הולך. צריך לדעת מאיפה אני בא לסיפור הזה. אני בא לסיפור הזה ממקום אחר. אני בא לסיפור הזה ממקום של לקחת קהילה, לקחת ילדים בעיקר ונוער, ולתת להם לגדול עם הרבה עתיד ותקווה. אני רוצה לקחת אנשים שחסרים להם אמצעים, ולתת להם לגדול ולתת להם צ'אנס. כבר הגענו לתוכנית עם עיריית רחובות, שתשלב בין שחקנים צעירים ששחקו אצלנו לתוכניות לימודים. אנחנו נקים אקדמיה, וכל המטרה שלנו להצמיח קבוצה בריאה מלמטה. המטרה אצלי היא לא באמת מקומות 1-4 בליגת העל כמטרה. הרצון שלי שתהיה קבוצה בוגרת כזאת, היא משום שיהיה לה גרעין בריא, שילדים ישאפו כדי להגיע... יש לך את הגרעין הזה עכשיו בשעריים? בשום פנים ואופן לא. מסרו לפני 3 שנים את כל קבוצות הנוער של שעריים לזכיין חיצוני. אנחנו עכשיו, נשארה לו עוד שנה חוץ מהשנה הזאת. החתמנו את חנן אזולאי כדי להתחיל להקים לנו אקדמיה. אבל תן לי לקטוע, תרשה לי לקטוע אותך. אין לך את הגרעין של הצעירים, של הילדים, ואתה משקיע 5-6 מיליון שקל בקבוצה בליגה א', מאיפה אתה תביא את השחקנים האלה? קודם כל, אנחנו צריכים להיפטר מהליגה הזאת. בעתיד, אני מדבר על 3 שנים, 4 שנים. העתיד מתחיל שנה הבאה. בשנה הבאה חנן אזולאי כבר הוחתם על ידינו, ואנחנו מתחילים להקים צוות אימון שאיתו אנחנו נקים אקדמיה כבר מהשנה הבאה. אנחנו מתכוונים להכניס פסיכולוג, רופאים, עוזרים, שיעורים פרטיים במתמטיקה ואנגלית, לחשל את הרוח של האנשים. אני מתכוון להתמקד בקהילה האתיופית ברחובות ולהביא שחקנים ערבים ישראלים. אבל יש דבר אחד, אלדד, בכל מה שדיברת, אם זה בקטע באמת של חנן אזולאי, מנהל מקצוע במחלקת הנוער, ניר קלינגר בבוגרים, כל אנשי המקצוע בהשקעה כספית, זה השערוריה שמתפתחת מכיוונו של רחמים מלול, ראש עיריית רחובות. איך יכול להיות שברחובות, עיר של כדורגל, אין אצטדיון נורמלי? אז איפה פה הבשורה? כי גם בעונה הבאה, בליגה הלאומית, אתה תיאלץ לשחק בנס ציונה, וגם אחרי זה בליגת העל. שני דברים, קודם כל אין אצטדיון כדורגל ברחובות 120 שנה שהיא קיימת. זה לא שיש אצטדיון או היה אצטדיון, רחמים מלול הוא ראש העיר רק בקדנציה וטיפה האחרונים. אבל שיש בשורה בדמותך, איפה פה הצד השני של המטבע? אני חייב לעדכן אותך שכן יש תוכנית של עיריית רחובות. יש בשורה בדמותך, איפה פה הצד השני של המטבע? אני חייב לעדכן אותך שכן יש תוכנית של עיריית רחובות בוועדה המחוזית שהופקדה כבר ומתקדמת לבניית אצטדיון ליד אזור התעשייה פארק המדע ברחובות. אומנם אצטדיון בשלב הראשון רק עם 5,000 מקומות, אבל עם אופציה להרחבה ל10,000. אבל אבן פינת העניין. זה עובד עוד לא כמו אבן פינת, כי עדיין אין אישור לזה. הוא עובד על זה, מה שאני יודע שעירייה עובד על זה, ככה הבטיחו לנו. כרגע אין לי מתקן, ואני רוצה להגיד לך שאני אצטדיון של נס ציונה נמצא בין נס ציונה לרחובות, אז הוא שלנו כמו... כן, אבל להתאמן בלוד ולשחק בנס ציונה זה לא בריא מבחינת אגודה שרוצה להתפתח. לכן איפה הצד השני של המטבע? אני מסכים איתך ומאוד מקווה שגם ראש עיריית רחובות וגם החבר'ה שמנהלים שם את הספורט הם יריצו כמה שאפשר את האצטדיון המקומי, יש לזה תקציב, זה נמצא בוועדה המחוזית. אני לא יודע להפיל עליו... אתה בקשר עם ראש העיר? אני באופן אישי לא, אני לא אוהב לדבר עם פוליטיקאים יותר מדי. טוב, אז יישאר, אני מקווה שלא יישאר בגדר התוכניות. לא, אם זה תלוי בפוליטיקאים, זה בגדר התוכניות. سليم شو جابك على الدرجة الأولى؟ الصراحة في الكدور في كرة القدم الإسرائيلية الدرجة الأولى مظبوط، بس الصراحة بالأول ما فكرتش إنه راح أنزل للدرجة الأولى، بس بعد ما إلداد عرفت إنه هو بده يجي ياخد فرقة من ليش كان في معرفة سابقة مع إلداد؟ مش بالضبط، حكينا كم مرة بس لما شفته وبعدين أجا المدرب إرز بنوديس واتصل لي تلفون قال لي إنه بده يقعد معي. بالأول ما كنتش بدي، بس بعد ما فهمت إنه إيش بدهم يسووا مكابي شعرايم والبروجكت اللي بدهم يسووه
قلت بدي أروح هناك وبدي أكمل معاهم مش الدرجة الأولى إن شاء الله كمان לליגת העל. אני יכול לספר לך בנושא הזה נתון מאוד מעניין. אז השבוע לנוכח תביעה שהגיש סלים טועמה נגד הפועל תל אביב מושגת פשרה, ואחד מהסעיפים, סלים טועמה כל זמן שקבירי, אמיר קבירי, הוא הבעלים של הפועל תל אביב, ישמש בתפקיד מקצועי בהפועל תל אביב לאחר הפרישה שלו. משמע סלים בסוף השנה תולה נעליים, מוקנה לו תפקיד מקצועי, אם זה סקאוט, עוזר מאמן בבוגרים. אבל אני גם יכול לספר לך שאת התפקיד המקצועי סלים יעשה במכבי שעריים. הוא יוותר על הפועל תל אביב וישאר במכבי שעריים בתפקיד מקצועי אחרי הפרישה, שזה אחד מהדברים המעניינים והדרמטיים ביותר שיש. אתה חותם על הידיעה הזו? חד וחלק, סלים טועמה יהיה מאמן מכבי שעריים בליגת העל, ובעזרת השם מאמן? הרבה זמן. ודאי, לאט לאט. רשמנו, אתה מוקלט. זאת אומרת, 3 שנים, אני יכול להגיד לך אנחנו לא נוציא את הקלטת הזאת. יהיה מאוד קשה למצוא מקומות שבהם אמרתי משהו ולא אמרתי. רגע, שנייה, מאחר וזו הכותרת, באמת כותרת, מה שנתת, הפתעת גם אותי, בוא תפרט מה אתה רואה בסלים, שדיברת מאמן בליגת העל, וכל הכבוד, אני איתך. אתה רואה היום שהעולם שייך לצעירים מבחינת מאמנים, מה אתה רואה בסלים? קודם כל, לסלים יש, ולא אומרים, כל שבחו של אדם בפניו, אז מקצת שבחו של אדם בפניו. יש לו את אותם ערכים שהיו לדורות הקודמים של הכדורגל. זה בן אדם ששיחק בשביל סמל שנים רבות, וזה בן אדם שמשחק בשביל האנשים שמאמינים בו ונותן את כל הלב והנשמה. 2, הוא מאוד אינטליגנטי, לויאלי ואמין. אני מאוד נהנה מהתפקוד שלו במשחק. במשחק האחרון, אנשים באו קצת שעננים, אתה יודע, אחרי שאתה מנצח עוד משחק ועוד משחק, אנשים באו קצת שעננים למשחק. הוא לא יודע שאני יודע אפילו, אבל הוא שלח אס-אמסים לכל השחקנים ואמר להם, חבר'ה, חייבים לפתוח עם כל הכוח, כאילו ואין לנו זמן, יש רק 20 דקות להכניס את הגול הראשון, והוא עושה את הכל מתוך הנשמה. היום לא נשארו שחקני נשמה באף מקום, כולם משחקים בשביל הכסף. סלים בא, הבאתי לו חוזה, הוא לא קרא, אמר לי איפה לחתום. אני הולך איתך לדרך, ככה, לא שהוא מקופח חלילה, אבל ככה הוא בא, ואנשים כאלה לא נשארו. هاي الثقة اللي أعطيتها إياها إعداد، هاي الثقة العقلية اللي أعطيتها الإعداد. يعني ما قرأتش مثل ما كان، ما قرأتش العقد طوالي وبدي أعمل. طيب طلع الثقة اللي بيقولي لك إياها إعداد ثقيلة، وأنا بقول لك إياها. طب أنت كيف اليوم تتعامل مع שאלה גדולה ומתייחסת לנושא הבא שלי שאני רוצה להפנות לאלדד חיקמת, תפנה לסלים שאלה על הצעירים, ואני אומר, תשמע, מכבי שעריים מציגה את ממוצע הגילאים הגבוה ביותר אי פעם בתולדות ליגה א', לא היה דבר כזה מעולם. 35-36 ממוצע, אם זה דורון רוזניקוביץ' השוער 36, בן מלכה 36, דדי בן דיין 37, יוגב בן צימון 31, שהוא סלים טועמה 35, שי אבוטבול 34. תראה את הממוצע גילאים, יש עוד הרבה שחקנים מבוגרים. ואני שואל אותך, אלדד, איפה החבר'ה הצעירים? איפה ה-DNA של הקבוצה הזו שצריכה להיות תוססת? כי למרות 9 הניצחונות הרצופים, ועוד מעט אני אתייחס לזה, אני מזכיר לך שקטמון עם תקציב, מה התקציב? אתה 6 מיליון שקלים, קטמון עם 1 מיליון שקלים, ניצחו 13 פעמים ברציפות, לא הפסידו ממחזור 5 עד סוף העונה, הקבוצה שלך הולכת מהר, הולכת לאט במשחק, לא טובה, ויתרה מכל, איפה שחקנים כמו דור שמיר, כמו אילן רנקביץ', כמו בר שלום, שהוא לדעתי שחקן יוצא מן הכלל, איפה השחקנים הללו? איפה הם משתלבים? קודם כל, אני לא יכול להתערב בצד המקצועי ברמה כזאת שאני אבקש מי ישחק. כשקלינגר הגיע, אמרתי לו שהחזון שלי זה להקים משהו מלמטה, תשתית. אני אומר לך כבר, ואת זה אתה יכול לקחת מבחינתי ככותרת, בעזרת השם נעלה ליגה. אצלי בליגה השנייה יהיו לפחות 2 שחקנים מתחת לגיל 21 בהרכב, ומי שלא יודע להסתדר עם זה, לא חייב לעבוד איתנו. אנחנו צריכים לעשות את זה. תזכור שכרגע, אני לא רוצה להתייחס פרסונלית, כי אני לא רוצה להתערב בקבוצה ולומר אם מרכיבים את האנשים הנכונים או לא, זה לא מכובד ולא מנומס. סיכומים עושים בסוף שנה, אבל חד וחלק אתה צודק. כרגע, החזון, כשאין לי מחלקת נוער, היא לא בידיים שלי, אין לי ילדים, אין לי נוער כדי לדעת מי יכול להתקדם ומי יכול לבוא. אין לי אלא להסתפק במה שאני רואה. זה לא יקרה בהמשך. משנה הבאה יצטרפו אלינו צעירים, והצעירים האלה יהיו חייבים לשחק. ואני לומד, אני שנה ראשונה בכדורגל, אני לומד ואני אלמד עוד הרבה. יש לי שאלה. אבל זה ערך עליון אצלי. מי הביא אותך לכדורגל? איך באת? למה באת?
גדלתי בנתיבות, זה עיירת פיתוח, שיחקתי כדורגל, הייתי חוזר הביתה מבית ספר ב2, שם את התיק, שחק כדורגל עד 8 בערב. לא משחקים, גם אני שיחקתי כדורגל, אבל החלום שלי, אני לא מוכן להיות בעלים של כדורגל, של מועדון כדורגל במדינת ישראל. לא, אני עובד, אני איש עסקים, אני עובד... אתה איש עסקים מוצלח, יש לכם חברה מאוד מוכרת במדינת ישראל, כולם מכירים אותה, אפילו, אתה יודע, יכול להיות שגם מעורבים בפוליטיקה. אבל למה באת? אתה... אני אמרתי, אני תורם לחינוך ולספורט, בכלל. חינוך וספורט. חינוך וספורט. תרמתי לילדים באופקים, אני תרמתי מחר בבוקר, אני צריך לישון ברחובות, כי מחר בבוקר יש איזה טקס בבית ספר שאני מחזיק שם את כל החוגים אחרי הצהריים. אני קודם כל משקיע בחינוך. ונוסף לזה אני משקיע בספורט. מה שקרה, התחלתי לתת כספים לכל מיני אגודות כדי לתמוך בהם. אגודות דווקא מהליגה השנייה והשלישית, ולא כאלה שמביאות פרסום. ובכל זאת לבית"ר ירושלים גם. בעונה נתונה לפני שנתיים. לפני שנתיים לבית"ר ירושלים זה נכון, אבל תצפור את ליצור רמלה בכדורסל, שזה דווקא אולי קצת מוכר, ובכל זאת כדורסל נשים, את רחובות כדוריד. אגב, גם השנה אני הספונסר של קבוצת הכדורגל של בית"ר. בשנה שעברה חיקמת הוא שם במרמורק 800,000 שקלים, לפני כן בבית"ר ירושלים הוא נותן מיליונים על מיליונים בכדורגל הישראלי, והגיע להכרה נכונה. למה לי לתת? בוא אני הבעלים, בוא נהיה אחראי על הכסף הזה, וגם, חיקמת, תשמע, זה עבר על אלונה ברקת, זה עבר על הגדולים ביותר בכדורגל הישראלי, ברור שעושים עליו סיבוב, עושים עליו סיבוב השנה, הוא מודע לזה, הוא משלם את כל שכר הלימוד מבחירת מאמן לא נכון בתחילת השנה, שהביאו שחקנים, הרי יש להם שחקנים שם בעלויות חיקמת מטורפות, להביא את אבי מלכה ב-30,000 שקלים נטו, או את דיוויד גומז ב-25,000 שקלים נטו, הוא לא יחזור על הטעויות האלה פעמיים. עשו עליו סיבוב, הוא מת לברוח מהליגה, אז אמרו לו, תעשה הכל כדי לברוח מהליגה. אני אגיד לך ככה, לניר קלינגר הוא נתן 1.2 מיליון שקלים בחלון העברות לעשות שינויים בקבוצה. רוצה לשמוע משהו? גם אתה כמאמן עם 1.2 מיליון שקלים או כמנג'ר מעלה את שעה. שני דברים אני חייב לתקן. אחד, קודם כל, מה שנתנו לחלון העברות להביא זה לא 1.2, אנחנו הסכמנו ל0.5 מיליון שקל ולא בעלות מעסיק בברוטו. אנחנו לא חרגנו בזה, ההחלטה שלי להביא את שי רביבו החלטה אישית. אני לא בטוח שעשיתי רע, ניר קלינגר לא ביקש, וזה לא היה במסגרת... זה שובר שוויון, ככה העלית את הקבוצה ליגה, כי אחרי הצוות המקצועי רצה את ליאור אסולין, והקבוצה רגע שאלות. הצוות המקצועי שנייה רצה את ליאור אסולין. אז הצוות המקצועי הזה מרכיב את שי רביבו בהרכב מהשנייה שהוא הגיע. כן, אבל רגע, בוא נגיד גם עובדות. הצוות המקצועי רצה את ליאור אסולין, מזל שהתערבת. ליאור אסולין גם שחקן טוב. אני בחרתי להביא את שי רביבו, הוא שחקן טוב, אני בחרתי להביא את שי רביבו, בשנה שעברה ליאור אסולין, לא חלק לא רע מהעלייה של אשקלון. התעקשתי לשי רביבו, אני בטוח שאני לא טועה, אבל עוד דבר אחד שאני רוצה להגיד, אני לא רוצה להגיד שעשו עליי סיבוב, זה לא מתאים לי. אני יכול להגיד שאכן רז צודק שאני, אם אני כבר תורם כל כך הרבה כסף, אז אני רוצה לשתות לאן הוא הולך, ואני אגיד לך יותר... מה סיבוב? תגיד לי, אתה יודע איזה שחקנים הבאת? אבי מלכה, שחקן שהרוויח 10,000 שקל, אתה מביא אותו ב-30? אז מה, הוא ייתן לך תרומה פי 2? הוא יושב על הספסל. או טל בובלי, שחקן ספסל 18,000 שקלים. תשמע, הסכומים הם אדירים, מופרזים. ברור שאתה לא תחזור על הטעות כזו, אתה פשוט באובססיה לברוח מהליגה. אתה גם אם היו אומרים לך עוד 2 מיליון שקלים, היית שם את הכסף הזה, אבל זה טעויות שלא תחזור עליהם, שתבנה קבוצה. תשמע, הם נפלו בבנייה. עד שהגיעו שי אבוטבול, הוא נפל, הוא נפל בבנייה, כן, תגיד לי, אז לא יזיק לך אפילו אם אתה תביא את שכטר אליך, נכון? אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו לא נעשה את זה. אין לו בעיה של כסף, כסף זה לא הבעיה בשער. אני יכול להגיד לך פה שהיו שחקנים מליגת העל שהגענו איתם להבנות לשנתיים אתה מעוניין גם להשקיע בקבוצות במגזר הערבי? בשמחה רבה, למה לא? גם בכדורסל? אני אשמח לכל שיטות, אני מעדיף להתרכז בכדורגל כי... אל תעשה את זה יותר, תפסיק לעשות את זה. כמו שהזכת את התמיכה במאמן. לא, אני אומר לך, תפסיק לתמוך בקבוצות ספורט, אתה בעלים של קבוצה. אל תקשיב לו, תתמוך. כל עוד זה הכיף שלך, זו ההנאה שלך, תתמוך. אני מרכז את כל התרומה לקהילה שלי היום לספורט בשעריים, ואני הולך לעשות שם פרויקט חברתי גדול מגיל הילדים. ככה אתה מקדם את התרבות ואת החינוך ואת הכדורגל בפריפריה, זה מה שאני רוצה. אני אגיד לך איך משתף פעולה במגזר הערבי, ואמר לי את זה מגזלצר בשיחה. יש בתוך המגזר הערבי פוטנציאל אדיר, יושב לידי אחד מהם שיכל להגיע רחוק יותר ממה שהוא הגיע, ואני אשמח מאוד מגיל הילדים שהסקאוטינג שלי יביאו את כולם אליי ואני אתן להם את התנאים הכי טובים בארץ, זה בטוח.
חכמת, עידן ברון לא יאמן בעונה הבאה את מכבי שעריים. אז אני חותם יש לך על בראש זה. מישהו? אני יכול להגיד לך... הוא מנהל משא ומתן עם אני מישהו? יכול להגיד לך ככה. אבל תגיד לי, אתה רואה את מכבי שעריים בליגה לאומית? שנייה, דבר ראשון, בטוח מכבי שעריים בליגה לאומית. בטוח? אני גם רואה את שעריים עולה עונה לאחר מכן למה בליגה בטוח? אחת. יש לו מתחרים. המתחרים, תקשיב, זה צ'יפס מה שנקרא, איך שהם הובילו אותם, כי למה? אני אגיד לך איפה הטעות הייתה של כפר קאסם. ישבו פה אנשי כפר קאסם, סלים, ישבו פה אנשי כפר קאסם. ואמרו שאנחנו בליגה לאומית. יפה, אמרו בליגה לאומית, והם היו ב-12 הבדל. אמרנו להם, הפרש, ואמרנו ממכם. וכבר אתם הייתם על סף הרמת ידיים, זו סיטואציה לא פשוטה. ואמרנו להם, חכמת ואני, תביאו עכשיו שני שחקנים, עכשיו מיידית, תותחים, כולה תחרגו ב-150,000 שקל, 200,000 שקל מהתקציב, אתם מפרקים את מכבי שעריים, אבל הם, מה שנקרא בז'רגון שלנו, לא חכמים ספורטיבית. אתם המשכתם להשקיע, ואלדד המשיך להביא את השחקנים, אותם עזב השחקן הכי טוב סמך מרב, אז מה אתה אומר לי? יש לנו יריבות, יש לנו מולנו ספורטות. עם כל הכבוד עדיין יש לנו גם את כפר קאסם, גם את נס ציונה שהם קבוצה חזקה מאוד. אל תקלקלו אותו, אתה צודק, תילחמו ותעבדו קשה. אנחנו צריכים להילחם, כמו שהוא אומר. אנחנו נקודות כמו נס ציונה. סלים, אתה רואה בכפר קאסם היום שהיא באמת מועמדת גם לעלייה? מה זה? זה 2 נקודות. מה, אנחנו 2 נקודות מכפר קאסם, נס ציונה באותן נקודות איתנו. אני לא רואה שום סיבה שהם יכולים לתת לנו פייט עד סוף אלדד, השנה. עד כמה אתה היית מעורב בסיפור של סמך מרב? אני הייתי שמח לשמח מרב היה משחק אצלנו. לא, אתה עד כמה, היית מעורב בהעברתו למכבי נתניה? בהעברתו למכבי נתניה, תשמעו, אני אשמח מאוד להרבה כתרים שאין לי, אבל להגיע למצב שאני... זו השמועה בבתי עכשיו. הקפה והרכלנים בכפר קאסם, שאולי אתה חלק מהם. כן, אם אתה מציג טיעון כזה, אז כנראה שאתה חלק מבתי הקפה לא בכפר פגשתי קאסם. אותו מימיי, בוא נסגור פינה, לא פגשתי אותו מימיי. אתה לא משלם לו כסף, אתה לא התחייבת אני למכבי לסמך נתניה. מרב, אתה לא למכבי לא נתניה, התחייבת למכבי נתניה. תרשום בפניך. תשמע, הוא השחקן, הוא עמוד התווך של הקבוצה, הרי כולם יודעים. הוא לא יכל לראות שסמך אותם מרב וברח מהם. הוא הבורג הראשי וברח של הקבוצה הזו. איך אבל הגעת אליי? תשמע, אני לא הגעתי, אל תגזימו, לפעמים שמועות מגיעות... לא, אבל מקומות רגע, שנייה. לפני חודשיים רציתם את השחקן. גיששנו, שאלנו בצורה סבלנית, ואני ביקשתי מיד ימיני, ומי שמזיז דברים, אם כבר מישהו מדבר ומזיז, הרי לא אני לא באמת מתעסק עם הבאת שחקנים, ביקשתי מחברי הטוב ויד ימיני ניר שלום, לברר עם הסוכנת שלו, אם החוזה שלו הוא ארוך, אם אפשר לשחרר אותו, אם הוא רוצה, אם כפר קאסם מסכימים. מעולם לא לקחנו מאף אחד במחטף, לא עשינו שום דבר במחטף. אולי למעט רבי מלכה. בוא נגיד שהיה את הסכסוך, אני אגיד לך, אני אתאמן, שהיה את הסכסוך בין סמך מרב לבין כפר קאסם, היו אנשים חכמים בכדורגל הישראלי שידאגו, תקשיב שלא יעשו לך, תבין לבד. לא היה סכסוך, הבן אדם פתאום בין יום ולילה אמר להם אני עוזב למכבי נתניה בלי הודעה מוקדמת. כי זה לא טוב לכדורגל הישראלי שכפר קאסם יעלו וטוב לכדורגל הישראלי ששעריים יעלו. למה אתה אומר את זה? למה אתה אומר את זה? אני אומר שהלוואי ויעלו שעריים, אני אומר והלוואי ויעלו רובי שפירא חיפה, אני אומר והלוואי ויעלו נשר. אני מסתכל תמיד על הליגה הבכירה, מה טוב לכדורגל. זה טוב לכדורגל, עם הקהל האדיר, עם הניהול הזה, עם הקצב של אלדד. מה אני אומר? אני אומר, הפועל פתח תקווה, הלוואי יחזרו. אני רוצה אני לא מבין את השאלה, הרי הבן אדם חתם בליגה הראשונה, הוא שחקן בליגה השלישית, חתם בליגה הראשונה. מה הליגה הראשונה? תשמע, נראה לי החתימו אותו לחופים בנתניה. אני משוכנע שזה, תקשיב, לחופים בנתניה, עשה פה בן אילם איזה תרגיל. אף אחד בעולם יכול לעבוד עליי. התחלתי מדן ברון, זה יוצא חשוב, תקשיב. רגע, תיתן ברון, את המאמן של מכבי שעריים. אז אני אומר... רגע, גם יש לנו את סלים. אז רגע, אז אולי אני אשלים עם עידן ברון, יותר חשוב, המאמן של מכבי שעריים. יותר חשוב מסלים. ברור, יותר חשוב. הוא זה שיכול, תשמע, הוא זה... אני לא חושב. אתה יודע למה? אני לא חושב. בוא אני אגיד לך למה אחד. אני בשבילי סלים טוב יותר חשוב. בסדר, הבנו, אבל בוא תשמע למה, שאלת שאלה. כי אחד כזה כמו עידן ברון, אם בא ובוגד בערכים של שעריים, ובמשחק מול בית"ר כפר סבא, במצב של 2-0, עם 10 שחקנים של בית"ר כפר סבא, מוציא את סלים טועמה מהמגרש, ומכניס בלם נוסף. אז אני אומר לך, ואני מסתכל למצלמה ואומר גם לעידן ברון, בקצב הזה אתה לא תמשיך במכבי שעריים. אל תראה את כל 9 משחקים שניצחת, זה אבל לכן ושקר היופי.
זה סטטיסטיקה שאפשר אולי לתת את הקרדיט לניר שלום ולדן פרי, לא לעידן ברון, ואני אומר לך, עידן ברון בבעיה. יש חוסר שביעות רצון ממנו, הוא לא משלב שחקנים צעירים, יש שחקנים שהוא מקפח, ועידן ברון צריך לקחת את עצמו בידיים, הוא לא משתפר עד סוף השנה. הוא לא משתפר. עידן ברון אחרי 9 ניצחונות רצופים, עם משחק טוב, החילוף הזה גם אני חושב שהיה אפשר לעשות את זה אחרת. אני חושב שבאמת היה צריך להחליף את, אם כבר סלים רצה לרדת והתעייף, אני לא חושב שזה מה שהיה, באילן רנקביץ', שאחד הוא צעיר ושניים הוא באמת שחקן מוכשר ומעולה ומשחק על אותו תפקיד. אני מסכים עם רז שזה, אבל אפשר לבקר את זה. מפה להגיע לזה שהוא לא ימשיך לאמן. לקחתי את זה על עצמי. לקחתי את זה, לא, על עצמי לקחתי. מי שם את ההרכיבים קודם כל? עידן ברון, ודניאל קלינגר מדבר, מתייעץ, הוא בסופו של דבר לפעמים שולח אס.אם.אס באמצע המשחק. הוא אמר מתייעץ, מה זה מתייעץ? שהכלי הכי חשוב היום במכבי שעריים זה הפלאפון של ניר קלינגר. זה האס.אם.אסים תוך כדי המשחק, כי אני יכול להגיד לך שניר שלום ואלדד פרי נפלו על קלינגר בצעקות, איך שהוא הוציא את סלים טועמה, ומיד התאזן איזה חילוף, ושחקן, יצא דיוויד גולדברג, היו דברים, תשמע, בוא אני אגיד לך משהו, הציפייה לי יותר, ואתה רוצה לשמוע משהו, גם ניר קלינגר, שכל המדינה אומרת, ניר קלינגר 3 שנים, בשעריים והכל, אל תתפלאים בסוף השנה, אנחנו יושבים פה, וניר קלינגר כבר לא מנהל מקצועי, יש בחוזה שלו אפשרות לחתוך אותו ולשלם לו 3 חודשי פיצוי, והוא הולך הביתה, אל תתפלא, זאת אומרת, מה שאני אומר לאנשים הללו, תתפסו את עצמכם בידיים, אל תהיו זכוכים, אל תנוחו על זרי דפנה, מצפים ממכם יותר, מצפים ממכם לכדורגל יותר טוב, הכל תלוי בהם. אלדד פרי בוחן את מבחן התוצאה, אם הם ישתפרו, הם בסוף השנה ימשיכו. היום הם במרון לזריקה. נראה לך מנהל מקצועי. למה אתה צוחק? למה אתה צוחק? בליגה א', תגיד לי. האם אתה מדבר בשמי ומחליט בשמי וכבר החלטת מי... 3 חודשים הוא פיטר אותו. לא, אמרתי, נקבתי בעובדות, לא אמרתי. בואו, תהיו פיירים, העובדות הן שלקח לעידן ברון שבא לפני ניר קלינגר 4 משחקים להתאזן עם 2 הפסדים ו2 תיקו. מאז יש 9 ניצחונות רצופים. אני לא אומר שאנחנו מבריקים, אני אשמח לראות כדורגל יותר מהיר, יותר דוחף, יותר טוב. אתה צודק שאני אשמח לראות יותר צעירים משתתפים, אבל לא יודע אם אני ואתה היינו המאמנים על הקווים, אנחנו צריכים להביא את התוצאה. תשמע חלוף מהליגה הזאת. זו ליגה שאני לא יודע להתמודד איתה, עם בלי בקרה תקציבית. מה שמעניין אותך זה 3 הנקודות, זה מה שאתה מפחד. אז אני לא יודע, אם הייתי במקומה מה הייתי עושה. אני חושב שבמבחן התוצאה נכון להיום יש לנו קבוצה מאוד בריאה, שוטפת, חדר הלבשה בריא מאוד. יש לי גם, כפי שאתה מבין, אתה מגיע לחדר ההלבשה שלהם? כן, אתה יותר חדר ההלבשה שלנו נהדר. חדר ההלבשה שלנו נהדר. סלים, יש שם מנהיגים, שי אבוטבול, דרך אגב נהדר, סלים, שי. לא, אתה מגיע לשם, בשבילי הפתעה, המשחקים האחרונים, שי יוצא מן הכלל, איכשהו גם רעב לכדורגל, נהדר. סלים, מין אסעב? الدرجة الممتازة ولا פרו לו את הכתף, הבן אדם פרק כתף ושבר אותה, שפצעו לו אותו בקרסול, הוא חצי מהזמן לא יכול לשחק. אבל לזכותו של קלינגר, דברים מבריקים, כמו הקטע של גיל יצחק, שחקן שהיה אחד מהשחקנים החלודים בכדורגל הישראלי. סליחה, ודדי בן דיין, דדי בן דיין נהדר, וקרדיט בנושא הזה לחזי נחשוני. כי במקומות אחרים, אם לא אגודה מקצוענית שאתה מקבל, סלים יגיד לך שאחד כזה כבר קורע שריר אחרי 4 חודשים שהוא לא בכדורגל, בתוכנית האימונים. גם גיל יצחק וגם דדי בן דיין, אני אמרתי שאני לא נראה לי הכיוון, מדובר באנשים שכבר נראה לי אחרי הקריירה שלהם, וניר קלינגר אמר, אני חותם ואני... גם הדדי בדיוק, בוא נשמע, בדיוק פאדי הולך לדבר על זה, העורך של התוכנית. مشاهدينا الكرام, הופך פה למודל של חיקוי, זאת אומרת, אתה קולט, הפכת להיות חממה של השחקנים הוותיקים, בואו נקרא להם. קודם כל, כדי להיפטר מליגה א' הייתי צריך לבחור אחד משניים. או להישאר שם, לתת צ'אנס שאני נשאר שם 2, 3 ו4, מגדל שחקנים צעירים, מביא שחקנים אחרים ומנסה את מזלי. כמו כפר קאסם ונס ציונה, הם ניסו גם לפני, ואם נעלה, בעזרת השם הם ינסו גם אחרינו. אבל אם תבוא עוד קבוצה כמו אשקלון שנה שעברה, קריית גת לפני 2 ואנחנו השנה, הם שוב יכול להיות שלא יעלו. יכולתי ללכת על הכיוון הזה, בחרתי השנה ללכת מה שעשו קודמיי. אבל בשנים הבאות אנחנו מתכוונים לתת לצעירים לשחק, ואני רוצה להגיד לך איך החתמתי את עידן ברון. הוא ישב אצלי במשרד ואמר לי שהוא שיחק בהפועל פתח תקווה עם תקציב של 3.2 מיליון שקל. די, החתמת את עידן ברון כי זה שרצקי לא שחרר את קובי רפואה. קודם כל פנינו לקובי רפואה.
רפואה, ואיזי שרצקי לא שחרר אותו. יכול להגיד את זה פה? אין סדר כרונולוגי, אלדד. נכון, רציתי את קובי רפואה, אחרי שזה לא יסתדר. החתמתי את אילן ברון כי הוא אמר לי שהוא שחק בהפועל פתח תקווה עם 8 שחקנים בגיל חיילים. אני לא רואה אותו עושה את זה בינתיים אצלנו, אבל עוד פעם אני אומר, אנחנו גיבורים, בוא נעבוד על הקווים ונהיה חייבים לעלות בתקציב כזה את שעריים, ונראה על מי תאמר, על סלים טועמה או על אילן מנקביץ'. סלים, شو رايك انه اللي حكاه فادي انه לרדת ליגות, זה לא פשוט, אבל ברגע שחשבתי שיש פרויקט כזה במכבי שעריים, אז לא חשבתי לרגע, כי אמרתי שזה ירידה לצורך עלייה. אני לא שאתה יודע ערבית, איך אתה יודע ערבית? הוא ערבי, מה? הוא ערבי. מי אמר שלא? סלים טועמה ערבי. ערבי אשכנזי. תקשיב, אני הבנתי את הטור שפאדי תרגם לנו בעברית או משהו אמר בערבית? גם וגם. אני רוצה רק להגיד משהו לארז. מה שיש במכבי שעריים היום, איך שהמועדון מתנהל, זה ברמה של ליגת העל ואפילו יותר, ואני בטוח ומקווה מאוד ששנה הבאה אנחנו נהיה בליגה לאומית, ואתה עוד תשמע שהרבה מאוד שחקנים ירצו להגיע למכבי שעריים. אני אגיד לך שני דברים. המאמן הבא של המגזר הערבי. אני אומר לך, הוא התחיל את התוכנית, למעשה טרף את הקלפים עם הכותרת הזו שסלים טועמה יאמן את שעריים. אין אישיות כזאת, חבר'ה, אין אישיות כזאת. אני לא פגשתי. האמת שגם אותי הפתיע אותי. ואתה לא תחזור בך. לא, את לא חוזר בו בחיים. בוא נזדור מילה אחת. אתה תבדוק כל מה שאמרתי אי פעם, תבדוק מתי חזרתי בי, אם חזרתי בי פעם... מה זה, זה מוקלט, זה שמיעת כבוד. אני אמות פה, על השולחן הזה, אוקיי? מה אתה? מה אמרת? אני אמות פה, על השולחן. פאדי אומר לי להגיד אינשאללה, היית מת. היית מת, חיקמת זה החיים שלי. 2017, 18, לא, 18, 19. אני מביא אותך ברור, נו, בליגת העל. ואני רוצה את סלים טועמה בליגת העל. מאמן. יש רק שתי אפשרויות, שבעונה הזאת המאמן שלנו, ברון, נמצא אחרי רצף ניצחונות בלתי אפשרי גם בליגה הזאת, גם בליגה הבאה, וסלים טועמה עדיין עוזר מאמן ואי אפשר להזיז אותו כי הוא לא יקדם למנצ'סטר יונייטד, אבל המאמן הבא אחריו יהיה סלים טועמה, תרשום, אמרתי, נגמר. אני רוצה להגיד באמת תודה רבה על מה שהוא אומר, הוא הפתיע אותי, אבל קודם כל המטרה כרגע זה לעלות ליגה, ושנגיע ביחד לליגה. אני יש לי כבר תעודה. שמע, אני אגיד לך, הנה יש לו תעודה גם. תגיד לי, אם הוא אמר משהו אז הייתי צריך לנגח, לא, הוא לא מתאים, אני מלדד, איך אומרים 100 פיל 100? לא מדבר מילה אחריו מה שהוא אמר, כי אני חושב שזה איש הנכון במקום הנכון. אוהבים אותך, אלדד, אבל אגיד לך, בוא נהיה פרקטיים. בשבוע הקרוב הם משחקים נגד קבוצה שאני, אתה ופאדי בשער מנצחים בראשה רמת השרון, וזה דרך אגב מבחן, וזה מבחן למאמן, כי כן אני רוצה לראות את השחקנים הצעירים האלה משחקים נגד מקום אחרון, וכן אני רוצה לראות גם צעירים ודור עתיד, ואני יודע שאתה בדעה שלי, כי אני שומע מה אתה אומר בחדר הלבשה, על רנקביץ' ועל בר שלום, אני שומע, אני שומע מה אתה אומר, שנייה. יש לו שניים בכל מקום. סלים, אני שומע. אתה יודע שהוא מנחס גם... שנייה, חיקמה, תהיה רגע רציני. אתה מנחס. שנייה, אנחנו מדברים, סלים, אני שומע מה אתה אומר בחדר הלבשה, ואני יודע שדעתך כדעתי. ואתה אומר על רנקביץ', על בר שלום, ששחקנים שצריכים לשחק. יפה. אז אחד, זה משחק נגד מקום אחרון. ואחרי זה, אתה יודע מה יש להם? נס ציונה. כפר קאסם, ב-19, תקשיב, ואחרי זה נס ציונה. אלו משחקים... איפה בכפר קאסם? במושבה, הם משחקים בכפר קאסם, עשו בשכל. זה משחק בית שלהם. זה בית שלכם. בנס ציונה... נס ציונה אצלם, אבל אצלם זה אצלנו, זה לא... אז זה גם בנס ציונה. שני משחקים בנס ציונה, חיקמת, אוי ואבוי. זאת אומרת, זה המאני טיים. שעריים מכפר קאסם, תוצאה תן לי. שעריים כפר, אני מאמין ומקווה בעזרת השם שאת מורשה ואת כפר קאסם ננצח, ואת נס ציונה אנחנו צריכים להביס. לנצח זה לא מספיק. להביס? להביס, אין סיבה. גם במשחק הקודם, המשחק הקודם נגד נס ציונה, היה רק שאלת ברון הגיע, אנחנו עוד לא התחלנו אפילו לשחק. עידן ברון, לא עידן ברון, למאמן שלך שנייה, למאמן שלך קוראים עידן ברון. אני לא מדבר עם המאמן שלי. למאמן קוראים עידן ברון. אני אדבר רק עם ניר קלינגר. עידן ברון הוא עורך דין מצוין, ושנים עבדתי מולו, לכן תמיד... חבר'ה, אני צריך גם כסף. مشاهدينا الكرام أنتم اخترتم שעריים. קודם כל שנצח זה הכי חשוב. מצידי גם שיהיה שער עצמי גם אני מסתפק. שער עצמי מסתפק. משחק גדול. משחק חיקמת, משחק גדול. אתה יודע מה? הוא יכול להיות אורח שלך במשחק הזה? אני אשמח. יום שישי, כי אני באולפן שישי בשערים ברדיו, אתם יודעים? קח את חיקמת אורח שלך, חיקמת, אתה תהנה מכל שנייה. אני אשמח. את כפר קאסם אנחנו מסתפקים לנצח, את נס ציונה אנחנו צריכים להביס, ויש לנו כל השלושה משחקים. להביס. אין ברירה. נס ציונה, שמעתם, להביס.
إلى هنا مشاهدينا الكرام نأتي لنهاية هذه الحلقة من برنامج رياض على الخامسة. نشكر سليم طومي ونشكر אלדד פרי, מכבי שעריים, ונשכור רזה. סלים הגיע לפה בלי כתף, יצא מאמן בליגת העל. תקשיב, אין דברים כאלה. أعزائي المشاهدين على عمل اللقاء بكم في الأسبوع المقبل بمشيئة الله. لا نحن منكم وإليكم والسلام عليكم. אלק סלים, תקשיב, הגעת לאולפן, אתה חוזר, אתה אומר אתה אומר לאשתך, אני מאמן בליגת העל. למה? למה? פירקת לנו את הקבוצות, אנחנו צריכים להילחם איתם עכשיו. הוא אמר להביס. הוא אמר להביס, הוא אמר תבוסה, נס ציונה, תבוסה. אתם בדקה 20 תהיו 3-0. תקשיב, שיחקנו נגדם אז, הם לא קבוצה. אני אומר לך, נס ציונה? הם מאמן. נס ציונה הם מאמן. אוהד בוזגלו יש להם מאמן נגדם. מספר אחת בליגה הזאת, ובכל ליגה א' ואולי גם בליגה הלאומית. סלמת על המילים. תגיד לי, אתה תעלה ליגה השנה? בטוח. אוי ואבוי, מה?